יצא לי מילטנק, למה אתה מאחל לי דבר כזה? חברים, אנחנו הולכים להתחיל סדרה חדשה. אנחנו הולכים לעשות רנדומייזר על פוקימון רד ובלו. אני בחיים לא עשיתי רנדומייזר, זה מלחיץ אותי מאוד. אני אפתח רגע את המשחק ושאלוהים יעזור לנו. יש כמה דברים שאתם צריכים לזכור. דבר ראשון, אם לא עשיתם סאבסקרייב, תעשו סאבסקרייב, זה הדבר הכי חשוב. אמיר, תזכור שאני צריך לשמות, אתה לא, אתה יכול להציע, אתה לא יכול לתת. דבר שני, אם פוקימון מת, הוא מת. אוקיי? הוא מת. הוא לא יחזור יותר. זה דבר ראשון. דבר שני, אני חצוף. למה? איך אני חצוף? דבר שני, נותנים כינויים לכל הפוקימונים. אתה לא הכי טוב בזה, אני הכי טוב בזה, אני הייתי בחוג. דבר שלישי, התפתחויות רנדומליות, אני לא יודע. אנחנו נראה. בואו פשוט נזרום על זה. וזה האויב הכי גדול שלנו. לוקריו. טה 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 טה. כן, זה סבא של לוקריו, חבר'ה. אוקיי. רק לקחת בחשבון שאחרי הליגה לא תוכל להמשיך לסבי אלנס? לא צריך, זה לא כזה קריטי. חברים, הרגע שאנחנו כל כך חיכינו לו מגיע. הסטארטר שלנו, אתם תחליטו מי זה יהיה. מה הסטארטרים? אני לא יודע. אתם תחליטו מי זה יהיה מהם, אוקיי? בואו נתחיל עם הפוקימון הראשון. ג'יזוס. אוקיי, יש מייטיאנה. אני אוהב את מייטיאנה. אוקיי. מייטיאנה, חברים, זה האופציה הראשונה. האופציה השנייה שלנו... מאק! אומייגאד! אומייגאד! אני רוצה את מאק. והאופציה השלישית שלנו... חברים, אני לא לוקח את ריג'ט. אני לא לוקח את ריג'סטין. אנחנו לוקחים את מאק. חברים, אולי גרופה? כמו שופה? יו קטנות, ג'יזוס, קצת כבוד. אני אקרא לה ציצי. גופה. חבר'ה, גופה. גופה יהיה השם של הפוקימון הראשון. נקרא לה פיקאצ'ו. חבר'ה, אנחנו נקרא לה גופה. רותם הביא לנו את השם הזה. אני שמחה שהלכת עם השם שאני... חבר'ה, אני כל פעם מנסה לקחת שם של מישהו אחר. מן הסתם שרוטן נתן את השם הכי טוב חוץ מגוקו וציצי. אז גופה זה יהיה השם של הפוקימון שלנו. לוקריו לקח את מייטיאנה. אוקיי, חברים, הקרב הראשון לא נחשב, כן? תצאו מזה. אוקיי, יאללה חברים, פוקימון הראשון מייטיאנה. הוא לא מתחיל? אוקיי, נגד גופה, המאק שלנו, מאקית שלנו. בואו נראה איזה התקפות יש לנו. אשכרה, השארנו רג'יסטי לשולחן. אוקיי, פויזן גאס, פאונד וארדן. רגע, בואו נראה מה הולך פה. רק מינימייז, מה אתה איש נורא. אייסטי נייצ'ר. עם סנד וייל. וואל! יש עליה TM. אוקיי. בוא נרעיל אותו. נרעיל אותו עוד, ניתן לו כפה. איזה סוגי? היא סוגרל.
עשה לי האול. אוקיי, אוקיי, הוא בפויזן. כן, היכולות גם שהוא מאודם. אוקיי, זה פשוט קרב אגרופי. אומייגאד, פויזן! אוקיי, גופה קיבלה אקספיריינס. עלינו לבל. תרצח אותה. אוקיי, נייס. שונה את הסטייל לסט. תגיד לי, אתה רוצה להרוג אותי? חבר'ה, אתם לא רציניים, באמת. אוקיי. טוב, בואו נתחיל את המסע שלנו, חברים. רגע, בואו נוציא לה את ה-TM. מה זה סט? זה אומר שאני לא יודע מה הפוקימון הבא שהיא שמה. פורסות. ג'יזיס. השאלה אם לתת לה את זה, או לחכות לפוקימון אחר. אני לא רוצה להריץ את זה, כי אני יודע שכאילו אם אני אכנס לשיח אני יודע שאתם בהייפ קצת, אז אני רוצה שתראו את הפוקימון הראשון. אוקיי, יש לנו פורשן אחד. הנה זה בא. זה מלא אקספיריינס נראה לי. לא, הוא לא שימושי לנזלו. אוי, לא, הוא עושה לי אנקור. טוב, זה לא באמת מפריע לי, הוא פשוט ימות. איך הוא יהרוג אותי? יש לו ריקאבר. טאקל אחד הוא שובר אותי, טוב, יאללה ביי. ומה רנדום הזה שונה מהרגיל? בעיקרון הפוקימונים שונים, היכולות שלהם שונות, הכל שונה. קווילאבה, יו! טוב, אבל אני בסליפ. הבעיה שאני לא יכול לתפוס, אין לי פה כדורים. אוקיי, יש לנו פה כדורים. זה אומר שהפוקימון הבא שאנחנו מוציאים, אנחנו יכולים לתפוס אותו. עוד איך שיחקתי בפיירד, הייתי בחוג. אוקיי, אתם כבר קלטתם את הבדיחות שלי ואני אוהב את זה. יאללה, חברים. אם אתה קופץ כולם, אתה תקרא לו טופי ליצ'י. ג'יז. הנה זה בא, חברים, הפוקימון שאנחנו תופסים. יש. יש. יורד גשם. יורד גשם. או. יכולת שלו זוועה, כן. אבל אין לי מה לעשות, אני חייב לתפוס אותו, אין לי ברירה. אנחנו תופסים רק את הפוקימון הראשון בכל ראוט. אוקיי, יהיה קשה לתפוס אותו. הוא רע, אבל אני חייב פוקימון. אנחנו לא נצליח לתפוס אותו. אני לא מצליח לתפוס אותו, חבר'ה. אסור לעשות קוויק וסייב. הייתי עושה את זה מזמן. להרעיל אותו? טוב, אבל אין לי ברירה תחת. אוקיי. ננסה ארדן. ננסה להוריד לו עוד קצת HP. אין לנו ברירה, חברים. יש לנו פה כדור אחד. אוקיי, חברים. אוקיי. אוקיי. אני צריך פה כדורים. פליז. מותח מאוד. אוקיי, אין לנו פה כדורים. עומד שאני הולך? טוב, חייבים...
חייבים לרפא את הפוקימונים. ג'יזוס. ג'יזוס. אמיר, הורס את האנקאונטר הראשון? איך אני הרסתי אותו? עשיתי כל מה שיכולתי והוא לא יצא. אתה לא... חברים, אני לא נלחם פה בלוקרו, השתגעת, הוא ירצח אותי. הנה זה בא. לא רע בכלל, לא רע בכלל, חבר'ה, זה יכול להיות הרבה יותר גרוע. מה שכן, הוא יכול לדפוק לי איזה מתקפת גראונד, לא? ולשבור לי את הראש? זה יכול להתאפס? אוי, לא, מצלאפ. אוקיי, אנחנו בסדר. זה רנדומייזר, ניר. הכל רנדום. אוקיי, בואו נתפוס אותו. תחשבו על כינויים לדבר הזה. מה קורה, אורי? ג'ובאני, מיסטי, מרפף, הוא בן או בת? הוא בן. מיסטר פף. מיסטר פף. אתה נתת כמה גרועים, אז אין מה לעשות. חברים, מיסטר פף. בוא נראה מה הסרט של מיסטר פאף, ואיזה אייטם יש עליו? PM40, ג'יזוס. אוקיי, water in ground, quirky nature, white smoke, אוקיי, לא רע. מצלאפ, water sprout, מצלאפ, אוקיי. הוא לא כזה טוב בהתחלה, אבל עדיין. אני כן מרגיש שצריך קצת לאמן אותם. אני צריך קצת לאמן אותם. בוא נעשה כזה דבר. ראיתי שתי פוקימוני אש כאן, אז מיסטר פאף ישמח לעלות רמות כאן, אוקיי? אז בוא נאמן אותם. נראה לי שהוא ישבור לי את הראש, לא? אני מספיק אמיץ כדי לעשות מצלאפ? הגרסת בי, תרצח אותי. אני לא יכול לתפוס אותו, אני לא יכול לתפוס אותו. וואו, אוקיי, חברים, זה הולך להיות חתיכת מסע, אני כבר אומר לכם. אל תרצח אותי. פוקוס אנרגי, הוא הולך לרצוח אותי. אוי לא. קריט, זה היה קריט. אוקיי, אני בסדר, אני בסדר גמור. כן, אפשר קישור לדיסקורד שהפיק שלח. אוקיי, וואו, זה הביא לו מלא אקספיריאנס. הוא ישבור לי את הראש, הוא ישבור לי את הראש, אני לא הולך אליו, השתגעתם? תגידו, מה, אתם רציניים איתי? טוב, הוא ילמד אותי איך לתפוס פוקימון. זה לא ווידל. אני לא הולך אליו, השתגעתם. רגע, זה היה ראות אחר, לא? כן, זה ראות 2, חבר'ה.
אנחנו הולכים לתפוס עוד פוקימון. כמה כדורים יש לי? מוכנים? בואו נעשה את זה. אריאמה. אני מקבל פוקימונים מפותחים, חבר'ה. אני לא אעשה לו פויזן, כי אני קצת פחד. טאקל, טאקל זה טוב. טאקל זה טוב. אוקיי, אני אתן לו עוד מכה, מה אתם אומרים? אני לא יכול לחזור לסלבי, אני יכול לתפוס רק את הפוקימון הראשון בכל רב. השאלה אם לתת לו עוד מכה. כי אם אני הורג אותו, הלך. לא לתת? כינויים לאריאמה. גורון? בוא נקרא לו גורון. לא יודע מה הקשר קרירין, אני לא יודע. אני לא יודע מאיפה אתם מביאים את השמות האלה. בואו נראה מה הוא מבשר לנו. אין עליו אייטם. הוא ג'ולי נייצ'ר, שזה טוב לנו. מרוויל סקייל. זה מצוין. ארם טראסט, טאקל, סנד אטאק. אוקיי, זה לא רע בכלל. בוא נשים אותו מקדימה ונאמן אותו קצת. אוקיי, אנחנו בוורידיאן פורסט, חברים. אני מרגיש שאנחנו הולכים לקבל פה אחלה פוקימון. מוכנים לזה? היה פה אייטם פעם, אני יודע. הנה זה בא. הנה זה בא. פוקימון הבא שאנחנו תופסים. וואו! מה אני עושה? אני ארוג אותה במכה, לא? אני מרגיש שאני ארוג אותה במכה. לא נראה? היא רמה 3. אני אעשה פויזן ואני אזרוק עליה פוקדורים? אבל אם היא תמות... אוקיי. נופ. נחכה עוד כמה תורות. זה ארד. אוקיי, עכשיו אני אתחיל לזרוק פה כדור. נופ. יהיה טוב, חבר'ה, יהיה טוב. נופ. וואו, אפילו לא משתקשקת בפנים. איזה טוויטי, לא תתפס. טוויטי זה חזק. אוי, לא, לא, לא. הוא לא יתפוס אותה. נופ. אפילו לא השתקשקה. מעכשיו אני לא יכול לתפוס יותר בתוך היער. אוקיי. המאמן הראשון, חברים.
בואו נראה מה יהיה פה. טריסטן עם שתי פוקימונים. זה יכול להיות אי. איזי. טוב, הוא יסר הקרדן, אז אני מניח שמק ישבור לו את הראש. יש לו ברק פוקימון באמת, כנראה הם מסתבר. או, וואו, ג'יזוס. עוד אחד. טוב, בואו פשוט ניתן לו את הטאקלים. איזי. גרופה על תלבן, אוקיי. עוד מאמן. אוקיי, איזי. פיצ'ו חבוד! יש עוד ראות בפיוטר? כי אני... אני אמכור, אני אמכור. האופציות היו... האופציות היו מק, מייטיאנה ורג'יסטיל. זה ראוד 2, חבר'ה, זה לא, זה אסור לי. זה ראוד 2, זה חלק מראוד 2. אסור לי, אסור לי לבחור פה, לתפוס פה עוד פוקימון. אז בואו נעשה דבר כזה, בואו נלחם במאמן הזה. נלחם רק במאמן הזה, ואז נלך ליער להתאמן. בוא נראה מה אן מוציאה. פול טריינר אן, מוציאה ג'יגלי פאף. אוקיי, ג'יגלי פאף נורמל טייפ. זה בסדר. עושה לו פויזן? כן, כן, אני יודע, הוא רמה 14. אני, הכל בסדר. ניתן לו כמה פצצות כאלה, ניתן לו כמה פצצות כאלה, הכל בסדר. שולטים בזה. בוא'נה, לא מפסיקים להרדים לי את מק. הגרופה הזאת יותר ישנה מ... אוקיי, אוקיי, אין בעיה עם זה. מיסטר פאף זה הפתרון המושלם להנדאוור. קיבלת שתי שיינים בסורד, נייס. אוקיי. מאט סלאפ, נגמור לו את הקריירה. טוב, בוא נריץ את זה. אין סיכוי שהוא מצפתי. אוקיי, נייס, איז. אוקיי. המאמן מכון הראשון שלנו זה ברוק. בחול. גם אלוהים לא יודע מה יהיה לו. יאללה. פוחה. הנה זה בא. מדקיפ. מדקיפ מת. הנה בא הגדול. שרמיליון. אוקיי. טוב, בואו פשוט מוציא את, את גברת פאפ. שאני יכול להגיד מיסטר פאפ. Why you bully me? Vita throw, please. נשמח. אוקיי, חברים,
זה היה איזי ווין, אוקיי? בוא נראה מה הוא הביא לי. יש לי בלאסט ברן, ג'יזוס. אוקיי, המכון הראשון היה קליל. מה קליל, חבר'ה? בוא נרפא את עצמנו, נתקדם לראות הבא.